אימא'לה, מה קורה בסורוקה? טירוף מוחלט. הכל שבור. זה לא אמיתי מה קורה פה. הכל שבור. כל סורוקה. כל המיון. תראו את כולם רצים. תראו את האנשים. תראו את האנשים. תראו. פה נפל הטיל. לנסוע למטה. וואו. רגע, אני הולך לסגור, רגע. איפה נפל? פה, בטח. שמה, בכניסה למגבר. חבר'ה, אני פה, נפילה בטירה, בנת הבית שלי. נפילה בבת ים, רבותיי. תראו מה הולך פה. איפה לא, זה רסיס או בעיה נפילה?